עכשיו אתם מחלקים את הדף, את טיוטה של התקציב, מכינים את התקציב ואתם בונים אותו יותר בעוד 8-7 מיליון, 6 מיליון. על מה אתם מסתמכים בעצם? איך התקציב בנוי? איך אתם בונים אותו? ומי מכין אותו? דבר ראשון, מי שמכין את התקציב בגדול זה כמה אנשים. אחד מהם ממלא מקום הגזבר. זה אחד. דבר שני, לפני זה, כל חברי הקואליציה וחלק מחברי האופוזיציה זומנו לראש המועצה ונשאלו מה הרצונות שלהם, מה הכמיהות שלהם, ונאמר להם מראש, יכול להיות שישנו פער בין כל מה שאתם רוצים לבין המציאות, אבל בוא נשמע מה אתם רוצים. ישבנו פעמיים, שלוש, ארבע, רשמנו על הלוח כל דבר, מה אתם חושבים, איך אתם רואים את דליה מהחזון שלכם לשנה הזאת. אחרי זה פרטנו את זה לכספים, למספרים, וראינו מה הגיוני, מה לא הגיוני, על מה אנחנו חושבים, על מה אנחנו מסתמכים. ראינו מה הצפי שלנו מבחינת הארנונה, כמה אנחנו הולכים לגבות ארנונה. ראינו מה הצפי שלנו, מה אנחנו הולכים לקבל מהממסד מבחינת מענקי איזון, מה התקציבים שאנחנו יכולים ללחם עליהם, איפה אנחנו יכולים באמת להשיג עוד, מה הריאלי, מה לא הריאלי. חישבנו את הכל ויצרנו מין מסמך טיוטה. עכשיו במסמך הזה אני רוצה להגיד, ובטח ראית אותו, המסמך גירעוני. מה זאת אומרת גירעוני? זאת אומרת, אם אני, נניח שאני לוקח אותי כבעל בית, אני מקבל לצורך העניין 1,000 שקלים בחודש, המסמך מדבר שאני הולך לבזבז 1,200 שקלים. וזה מה שאני הולך לשים מול הממשלה. מה זאת אומרת? וזה המאבק בינינו. אני בא ואומר להם, תשמעו, כדי שכל הדברים האלה אני אעשה אותם, זה עולה לי 1,200. אני יש לי בכיס 1,000 שקלים. אני מבקש מכם את ה-200 שקלים האלה, אתם תשלמו. כי אני אגיע ל-70% ארנונה. אין מה לעשות. כי כולם חייבים לשלם ארנונה. זה שוויוניות. אף אחד לא עושה טובה לשני. היום דלתא, מפעל דלתא שכבר נסגר לפני שנתיים, היום משלם משהו כמו 280 אלף שקל ארנונה, ונובילנד ישלם ארנונה, וכל אזרח בדלת קרמל, וקרמל נסדים ישלם ארנונה, וכל אזרח מעיקרון השוויוניות, כנל מים. אבל אין לכם מקורות, זה לא מקורות, זה מקורות רק מקומיים. אוקיי, עכשיו לא, יש מה. אם היה לך את האזור תעשייה המפעלים, ועוד תעשייה וחניות, עכשיו אני לך, מענק האיזון, וזו המלחמה שלי, אני יצאתי עם בוחבות לירושלים עליה, מענק האיזון הולך להוסיף לי השנה עוד 2,100,000 שקל. תוספת, שזה יפה, זה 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 מגדיל לי את הקטע של של בצורה מאוד רצינית. חוץ מזה, לכל מיני מוסדות, למשל המרכז הקהילתי, עכשיו הנה יש לך מסמך ביד, אתה יכול לראות אותו, אני מקבל 369 אלף שקל לשוטף שלי למרכז הקהילתי מענק ממשרד הפנים, ללא שום קשר לתקציב הרגיל. אני מקבל 369 אלף שקל, אני מחכה שחשב מלווה יבוא עוד חצי שעה יחתום על זה, בעוד יומיים שלושה יש לנו עוד 370 אלף שקלים, וזה מחוץ למשחק. ויש עוד המון כסף במדינה הזאת, שבמידה ואתה ראש מועצה נחוש, ואתה נלחם, אתה יכול לקבל אותו. אז כמה כסף קיבלת עד היום? מימי? מהממשלה, מהמשרדים, התושבים? אין, תסתכל לך, יש לי 6.5 מיליון שקלים שאני קיבלתי אותם תוכנית תיירות, אנחנו שוקדים על תוכנית תיירות, אני מקווה שתוך שנה. קיבלתי 1,550,000 שקלים משלומית מור, משרד שיכון, לכבישים. אנחנו בתוך שבוע וחצי יצא מכרז ונצא לכבישים. קיבלנו את המיליון שקל לתבר של מכרז התחזוקה, היום יחתימו עליו, נתחיל עם המכרז התחזוקה. וכן הלאה וכן הלאה. זה תקציבים שכל הזמן אתה בונה אותם, זה תוכניות עבודה ארוכות טווח, שאתה בונה אותם לאט לאט, בהרבה חשיבה, עם המון רגש ועם המון מלחמה. בסופו של דבר אתה תקבל אותם. זה מחייב המון סבלנות. מחייב צוואר יותר ארוך מצוואר של הג'ירפה, אבל בסופו של דבר אתה תקבל את התקציבים האלה ואתה תבצע אותם. אבל זה לא הבעיה, זה לא הבעיה. הבעיה היא האסטרטגיה שלך, מה אתה רוצה. אני שם לי מטרות ויעדים, אני שם לי מטרות ויעדים. איך אני רואה את דליה בסוף בשנות 2011? היא צריכה להיות מתוחזקת בצורה מאוד רצינית. אני יודע שישנה בעיית תאורה פה, עד שבטרנו את הבעיה הזאת. מים, כל הדברים האלה שהם ברמת הבסיס, איך אני רואה אותם? איך אני תוקף את בעיית התעסוקה? בעיית החינוך, אני חושב שאנחנו כבר עלינו על הבסיסים הנכונים, אבל אנחנו מתקיפים אותה יותר. בעיית התעסוקה, איך אנחנו מתקיפים אותה ואיך מביאים לפה מפעלים. רק השבוע שעבר הייתה לנו ישיבה פה מאוד רצינית עם איזה מישהו ואתה לא יודע איך זה מסתיים. יש בעיות בדליית אל כרמל לא פשוטות. בעיית הדיור,
ושמעת מה שהיה בישיבה הזאת, יש בעיות בדלית כרמל, אבל אנחנו שמים לנו מטרות ארוכות טווח, ואני מאמין שבסופו של יום כן נפקיע את כל המטרות. ממש לסוף, בוא עם הקואליציה, אתה תעביר את התקציב, ועד מתי תעבירו אותו? תשמע, התקציב הוא עניין של ימים, אנחנו נסיים אותו לפי הראות עינינו, אני מאמין שנעביר אותו, אין שום סיבה בעולם, סך הכל, כל חברי הקואליציה הם רתומים לעניין הזה, גם חלק מחברי האופוזיציה שהם יותר חיוביים והם רואים את העניינים בצורה נכונה ויש להם את האחריות על מה שהם עושים, לא סתם להעביר טייטלים באוויר. אני מאמין בסופו של דבר כן נעביר את התקציב הזה, מה שאנחנו בונים לשנה הזאת היא תקציב שבסופו של דבר יטיב עם החינוך בדלית כרמל, יטיב עם התרבות בדלית כרמל, יטיב עם התחזוקה בדלית כרמל, ויביא בסופו של דבר לאזרח הפשוט בשורה, שזה בסופו של דבר מה שצריך. אני יודע שהשנה הזאת עשינו דברים מאוד נפלאים, היו עוד המון דברים שהם חסרים, אנחנו לא מושלמים. אנחנו נמשיך לעבוד קשה משעות הבוקר המוקדמות עד שעות הלילה, עד שנעלה את היישוב הזה, דלית כרמל וגם את העדה הדרוזית, על פסים נכונים. אני מאוד מודה לך אדוני. חן חן, תודה רבה לך.